היי לכולן, ותודה שחזרתן לצפות בעוד סרטון שלי. אז היום החלטתי לעשות סרטון שהוא גם הול מאתר קולורפופ וגם התנסות ראשונית עם המוצרים, נראה אם קלעתי בצבעים. זאת פעם ראשונה שאני מזמינה מאתר. לקח למשלוח קצת פחות משבועיים להגיע, כמעט שבועיים, פחות יומיים, 12 יום. שזה יחסית בסדר, כאילו זה לא ממש מהר אבל זה בסדר, זה לא חודש ומעלה וכאלה. האריזה נראית ככה, ממש ממש יפה, צבעונית, ברגע שפותחים אותה. יש את הגלויה של קולורפופ, ואז הכל בעצם ארוז צבעוני וממש ממש יפה, כל האריזות צבעוניות, אני נורא אוהבת את זה. לא פתחתי עוד אף אחד מהמוצרים, רק שתפתי את המברשת מייקאפ שהזמנתי כדי שאני אוכל כבר להשתמש בה. כמו שאתם יודעות, זה ממש ממש חשוב לשטוף עם סבון לפני שאתן משתמשות, כי אנחנו לא יודעות מה עבר על זה במפעלים. אז שתפתי את זה עם סבון וזה כבר התייבש עד הבוקר כדי שאני אוכל לצלם לכם את הסרטון ולהתנסות במברשת גם. זאת אומרת, אז פעם ראשונה שאני מזמינה, המשלוח, כל החבילה עלתה לי $52, ובעצם מעל קנייה ב-$50 היה משלוח חינם, אז באמת ככה הגעתי ל-50 כדי שיהיה במשלוח חינם, זה ממש נחמד ושווה. אז בואו נתחיל לראות את המוצרים. אני אתחיל דבר ראשון מהסטיק, מהמייקאפ סטיק. שהאמת זה משהו שרציתי לנסות הרבה זמן כי זה ממש נוח. אז הוא נראה ככה ופה הוא כזה פסים כסופים. אז האריזה ממש ממש יפה, באמת כל האריזות שלהן יפות. מבפנים הוא נראה ככה. אני בחרתי גוון לייט 70W. בואו נראה. אוקיי, יש פה די הרבה חומר, הנה. אבל נראה קצת כהה, יכול להיות שאני אצטרך לחכות עוד איזה חודש עד שאני אוכל להשתמש בו, אבל אנחנו ננסה עכשיו ונראה. חשבתי שזה יהיה נחמד שאני אנסה חצי פנים לעשות עם המברשת שרכשתי וחצי פנים עם הספוגית, למרות שנראה לי יהיה יותר קשה לטשטש עם הספוגית, אבל אנחנו ננסה ומקסימום נעבור למברשת. טוב, בואו נתחיל מוצר מוצר ואני אמשיך להוציא. אז יאללה, נמרח קצת מייקאפ. טוב, הוא לא נמרח ממש בקלות כמו מייקאפ נוזלי, אבל כאילו זה הגיוני וציפיתי לזה. הכיסוי שלו בינוני, כאילו יותר אני אשים אותו לדעתי ביום יום כשאני רוצה טיפ טיפה לתת טאץ', אבל כאילו לא לאירוע ערב עכשיו, כנראה שאני לא אתאפר עם המייקאפ הזה, אבל היום יום הוא נחמד. המברשת ממש נעימה, היא רכה והיא מטשטשת בקלות את המייקאפ, שזה מעולה, כי באמת חיפשתי האמת מברשת מייקאפ ולא מצאתי משהו נורמלי, קניתי ולא אהבתי את מה שקניתי, וזאת נראית לי ממש טובה. אני אנסה גם עם מייקאפים אחרים כדי לראות אם היא באמת טובה. כמובן שאני אצטרך להשלים את האיפור גם עם איפור שלי, כי לא קניתי פה מספיק איפור כדי לעשות טוטלו, כאילו לא קניתי מאסקרה והערות וכאלה, אבל זה רק להתנסות ראשונית. טוב, באמת עם ספוגית הרבה יותר קשה למרוח את זה, כי זה מאוד נקודתי, אז נראה לי חבל על המאמץ, ואני פשוט אעבור לספוגית, למברשת. כאילו נגיד פה זה לא ממש הסתיר לי את הפצע שיש לי. אני אשים עוד טיפה. טוב, אז הכיסוי שלו באמת בינוני.
ליום יום זה יהיה נחמד. אז זה המייקאפ. נמשיך למוצר הבא. אז המוצר הבא, בואו נראה. ליקוויד ליינר, אז זה אייליינר בעצם. בואו נראה איך הוא מגיע. גם ארוז מאוד יפה. רגע, נעשה פוקוס. ארוז ממש ממש יפה, גם עם ציורים ושטויות, אני ממש אוהבת את זה. כאילו מתבאסת לזרוק את האריזה. בואו נראה, אז זה בעצם מגיע ככה. ושפיץ. אז בואו נצייר, נראה אם הוא מתייבש ממש ממש מהר או שלא. טוב, זה אני צריכה ריכוז, אז עוד רגע אני חוזרת אליכם. דייזי חולמת, איזה חבודה, איזה תלילים. טוב, האייליינר אהבתי. אהבתי, הוא נמרח ממש בקלות, החומר יוצא בקלות. אני בדרך כלל לא אוהבת את העטים האלה, כאילו שזה אייליינר ככה שהוא מגיע ולא נוזלי. אבל הוא ממש טוב, הוא ממש טוב, החומר יוצא ממנו, רגע. החומר יוצא ממש בקלות, וכאילו, עשיתי את זה די מהר, בעצם יפה. אז אייליינר אני מרוצה, וממליצה. נראה איך הוא יחזיק, אבל נראה טוב. לא, נמשיך עם, אני כבר לא זוכרת מה הזמנתי. אוקיי, נמשיך עם עיפרון לגבות שהזמנתי. אני עד עכשיו ממלאה את זה בדרך כלל עם צללית, אבל החלטתי לנסות למלא את הגבות עם עיפרון. אז העיפרון נראה ככה, בצד אחד יש את החומר, ובצד שני יש את המסרק הזה לגבות, לסדר. אז בואו נראה איך זה יהיה. אז אני קצת אסרק אותם לפני. את האמת שאני צריכה גם לקנות ג'ל לגבות כדי שהם יראו טוב יותר. אבל מקווה שקלעתי בצבע. אני לקחתי גוון לייט בראון. גוון טוב, כן, טוב. כאילו פה יש לי אור מהמנורה, אז זה נראה קצת יותר בהיר, אבל כי האור נופל מפה, אבל פה אתם תראו איך שאני רואה את זה באמת, את הצבע. אז הגוון מתאים וזה נראה ממש ממש טוב. אני מרוצה, וזה גם כאילו הרבה יותר קל, הרבה יותר קל לצייר עם העיפרון ולא עם צללית. וואי. אני אשאיר לכם קישורים לכל המוצרים שקניתי. טוב, וואי, אז מזה אני ממש מרוצה, מהעיפרון גבות. ממש מרוצה. כאילו, אל תתייחסו, האור נופל מפה, אז אני יודעת שזה נראה קצת כאילו הגבה הזאת יצאה יותר בעיר, אבל אין לי איך לשים את זה שזה יהיה בדיוק. אז באמת הצבע שפה זה מה שאני רואה במציאות, שהגוון בול, כאילו מדהים.
טוב, הדבר הבא שהזמנתי זה סומק, ומפה הצבע נראה לי קצת כאה, כאילו דמיינתי את זה קצת יותר ורדרד האמת, וזה גם היה נראה לי באתר יותר ורדרד. מה נראה, אני אנסה עכשיו. עכשיו מה הקטע? הסומק שלהם מגיע ככה. ויש אפשרות בדולר להוסיף כאילו את הקופסה שנראית ככה, והיא בפנים עם הרעה, ואז בעצם אפשר להכניס פה את, את הסומק. אז אני אעשה את זה כי כאילו זה ממש נוח, ובשביל דולר אין לי כוח להיסחב עם זה, כאילו אין לך מה לעשות עם זה ואיך לשמור את זה. האמת זה כאילו קצת מעדבן, כי הם סוג של מחייבים אותך לקנות, כי אף אחד לא ישאיר את זה ויזרוק את הסומק ככה. אבל לא נורא. מגניב, זה עם מגנט, תראו. מגניב. רגע. אז יש פה מגנט, וזה כאילו מתחבר בול, שזה לא ייפול. אז יפה, אהבתי. ואז מעל זה אני מחזירה אוקיי, נחמד. הנה, זה נכנס בול. הצבע נראה לי יותר כמו ברונזר ולא סומק, אבל בואו ננסה. אני לא יוצאת עכשיו לשום מקום, אז אני מנסה. פחות כאה ממה שחשבתי, אבל לא יודעת. אני לא יודעת אם זה עובר במצלמה הצבע כמו שהוא, אבל הוא קצת כאה, ולא. כאילו זה ספציפית לא נראה לי שכל כך אהבתי. אני אנסה לשים את זה אולי גם באיפור ערב, שיש לי טוטל לוק כאילו יותר לא יודעת, אין לי דעה לגבי זה עדיין. טוב, הזמנתי נראה לי עוד שני מוצרים אחרונים. אוקיי, שזה גלוס כזה לשפתיים. אחד, הזמנתי שקוף, אז גם כתוב אולטרה גלוסי ליפס, והוא גם מגיע באריזה ורודה עם עיגולים כזה וקישוטים. לא מתחכז. אוקיי, הנה מגיע ככה. בואו נפתח. אוקיי, זאת האריזה, ואני אישית כאילו יותר אוהבת לשים צבע כלשהו, ואז מעל זה לשים את הגלוס, ולא רק גלוס בשפתיים. אז אני לא אשים אותו עכשיו, בגלל שיש לי פה עוד גלוס שהזמנתי, שהוא עם צבע. עכשיו, הוא נראה ככה, כתוב עליו so juicy, ו... כתוב your lips but bigger, אז אני לא יודעת אם הוא כאילו גם מנפח את השפתיים. האמת שאם כן אז בסה, כי לא רציתי שהוא ינפח, כי אני לא כל כך אוהבת את השפתונים האלה, זה תמיד שורף ולא בא לי לסבול. אז בואו ננסה, אני אשים, נראה את הצבע. אני מאמינה שגם גם זה יהיה יותר יפה עם צבע מתחת. יש לו ריח נעים. אוקיי, זה כן נראה לי מתחיל טיפה לשרוף. יש לו ריח נעים עם שילוב של מנטה, וזה מתחיל קצת לשרוף, אז נראה לי שהקטע של זה זה כן להגדיל קצת את השפתיים. אז אם מישהי אוהבת, זה נראה לי הסלטון בשבילכן. אני פחות אוהבת, זה כאילו מעזר לי שזה אוהב, אבל זה נראה ככה.
אבל זה ממש ממש יפה, אז אולי שווה לסבול בשביל זה. הוא דביק קצת, כאילו מן הסתם, כי זה גלוס, אבל לא ברמות מטורפות. אז די נחמד. אני אנסה גם לשים את הגלוס השני עם שפתון מתחת, ואני אעדכן אתכן איך זה. בואו נראה אם זה בכלל מנפח לי את השפה, כי השפה העליונה שלי ממש קטנה, אז אם זה ינפח, אולי בסוף אני אוהב את זה. האמת שעכשיו הסומק נראה קצת יותר טוב, אבל לא שמתי כאילו ברונזר, אז באמת צריך לעשות טאטה לוק יותר מושקע. אז האמת שסך הכל הרושם הראשוני שלי מהמוצרים די טוב. אני כן שמעתי הרבה המלצות על האתר, והמחירים נגישים, אז אפשר לקנות את המוצרים. האייליינר ממש אהבתי, המייקאפ נחמד, העיפרון לגבות אהבתי מאוד. זה הולכת נראה לי הפייבוריט שלי, ואני הולכת להשתמש בו מלא, כי זה ממש נוח, וזה בול הצבע שלי, שזה מושלם. סומק אני צריכה עוד לנסות בטוטל לוק כזה, ולראות אם הוא מתאים לי בערב, כי ביום יום אני פחות שמה סומק. והשפתון האמת יפה, אז אני כאילו אהבתי. זהו בעצם, זה כל המוצרים שקניתי. הם בעצם, בואו נראה כמה פריטים יש פה. אז בעצם כאילו יש פה 7 פריטים, שזה $52, זה בערך 180-190 שקל, שזה אחלה מחירים, באמת, כאילו האריזות מושקעות ויפות, שלי זה ממש ממש מוסיף לחוויית הקנייה, ובינתיים אני מרוצה, יכול להיות שאני באמת אעשה עוד הזמנה מהאתר, אני אשאיר לכם לינקים למטה למוצרים שאני רכשתי, אם אהבתם אותם שתוכלו לרכוש גם. זהו בעצם, תגיבו לי למטה אם אתן מכירות את האתר, ואם יש לכם המלצות אולי למוצרים שלהם שאני יכולה לנסות ולרכוש. זהו, תעשו לייק לסרטון אם אהבתן. אם אתם עדיין לא רשומות לערוץ, אז תירשמו, זה כל כך כיף כשאתן נרשמות ואוהבות את התוכן. וכמובן אל תשכחו להפעיל את הפעמון כדי שתוכלו לקבל התראות על כל סרטון חדש שעולה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי.